מיר אוחנה, חבר ועדת החוץ והביטחון. בוקר אור דוד, ליכוד. שבוע טוב למאזינים. שבוע טוב, שבוע מבורך. איך אומרים ברחוב? מסתלבטים עלינו בחמאס. כן לוקחים, לא רוצים, אנחנו ניקח, אנחנו פתאום לא רוצים לקחת. הם מכתיבים לנו את סדר היום. חמאס לא מכתיב שום סדר יום, מי שמכתיב את סדר היום זו מדינת ישראל. ואם ברצותה היא יכולה גם לשטח את עזה למגרש חנייה. אלה סיסמאות, אנחנו לא נעשה דברים כאלה. מה אנחנו עושים? את מה שהאינטרס הישראלי, את מה שטוב למדינת ישראל, את מה שטוב לאזרחי ישראל. יש הרבה פופוליזם סביב הדיון. צריך לזכור שלפני שנכנס הכסף הקטרי, נכנס כסף מהרשות הפלסטינית, זה בהמון, בהמון הרבה יותר כסף מאשר מה שנכנס עכשיו. כל גופי הביטחון, כולם, שבק, צהל, אמן, כל גופי הביטחון, אומרים שזה הדבר הנכון. אז למה ראש הממשלה עצר את זה? יאיר לפיד יודע יותר טוב מהם, אני רוצה להבין. לא, רגע, אני שואל, עזוב את יאיר לפיד שנייה. אם זה כך, למה ראש הממשלה עוצר את זה? אגב, אם הם היו בקואליציה, הם לא היו תומכים במהלך הזה. טוב, בוא תסיים את מה שאתה רוצה להגיד, ואז אני אשאל. תגיד, אם זה כך, מדוע מיום ליום ראש הממשלה משנה את דעתו? אם גורמי הביטחון אומרים שזה מה שמומלץ, איך זה שביום שלישי הוא אומר לא וביום רביעי הוא אומר כן? אני אסביר, מכיוון שהיו התפתחויות, מכיוון שהגיע טרור מעזה. הכסף הקטרי הוא לא מובטח. הכסף הקטרי הוא גם אמצעי לשלוט ברצועה. ויום למחרת נגמר הטרור. במידה ואנחנו נקבל טילים מעזה, אתה חושב שהכסף הקטרי ימשיך לזרום? אנחנו נסגור את הברז. הוא יזרום, אני בטוח, זה ייקח כמה ימים. לא. אני אומר לך לא, אנחנו נזכור את הברז, ואנחנו נשיב את הביטחון ונשיב את השקט לתושבי הדרום, שזו המטרה. זו מטרת העל, ולא פוליטיקה, ולא, אתה יודע, אם בנימין נתניהו היה חושב שיקולים פוליטיים, מה שמאשימים אותו לפעמים, שהוא עושה למען בחירות, היינו הרי עמוק בתוך עזה עכשיו. לא, לא בטוח שחלילה, חלילה, חלילה, נפגעים והרוגים ישרת אותו פוליטית לקראת בחירות, זה לא בטוח. אתה יודע, יש שני צדדים למתרס. אז בוא נגיד משהו מאוד ברור כאן על השולחן, גם יריביו הפוליטיים של נתניהו, גם בן כספית וגם אבי בניהו יגידו לך שנתניהו בענייני ביטחון לא עושה שום שיקולים פוליטיים. זאת האמת, כי הוא עושה את הדבר הנכון, הוא עושה את מה שטוב למדינת ישראל, גם אם זה לא פופולרי. מי שלוקח את היוזמה בימים האחרונים שם זה דווקא הג'יהאד, פחות החמאס ודוברי הג'יהאד, ראשי הג'יהאד אמרו שהמערכה הגדולה מול ישראל קרובה מאוד. וזה מראה לך שחמאס תחת שליטה. מי שסורר זה ארגונים הסוררים שמונעים מכסף איראני ומאינטרסים איראניים. אבל אנחנו רואים בחמאס אחראי לכל מה שקורה ברצועה, ולכן אנחנו נפרעים מחמאס. תגיד, בוא נדבר קצת בחירות, אי אפשר בלי זה, כל כך קרוב לאפריל. מה אתה חושב על המודעות האלה של שהם לא יחליטו עם תמונות של עיתונאים וכל מיני כאלה? ראוי בעיניך הדבר הזה? הייתי מאוד רוצה שמערכת הבחירות תעסוק במצב הכלכלי, המשק בצמיחה, האבטלה בשפל, ביחסי החוץ של ישראל שמעולם לא היו טובים יותר, בשגרירויות החדשות שנפתחות, ביחסים הדיפלומטיים עוד ועוד מדינות. אבל מה לעשות, אנחנו לא קובעים את סדר היום, אנחנו לא יכולים לעטוף את עצמנו באיזה מעטה, באיזה בועה, ולהגיד אנחנו מתעלמים מכל מה שקורה במהדורות החדשות שכידוע לך איך הן נפתחות ואיך הן נסגרות. ביבי, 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 חקירות, חקירות, ובכל מה שאומרים. אבל זה לא, הרי זו לא המצאה. באמת עומד יועץ משפטי לממשלה להכריע בקרוב מאוד אם יגיש כתב אישום או לא. הרי זו לא המצאה. לא, לא, זו לא המצאה. מה שאני אומר, מתי פעם אחרונה שמעת נציג מהאופוזיציה בא ומציג איזה דרך השקפת עולם, יודע, מדבר על שתי מדינות לשני עמים, כאילו זה מה שיביא את השלום. יום שלישי בערב נשמע אולי. יכול להיות שנשמע בהמשך, אני מקווה שנשמע בהמשך. לא, אנחנו מדברים על בני גנץ עכשיו. יום שלישי בערב. הוא שובר שתיקה, נכון? כן, יום שלישי בערב. לכן אמרתי לך, יום שלישי בערב. עוצרים את נשימתנו. כן. בכל אופן, גם נציגי האופוזיציה מדברים כל היום על נתניהו, אז אתה לא יכול לצפות שאנחנו נתעלם מזה. ולכן יצא אותו שלט שאתה מדבר עליו, אותו קמפיין שאתה מדבר עליו, שאומר, לא יחליטו באולפנים. מי שיחליט... אבל זה ברור. לא, למה צריך לתלות שלטים כאלה? זה ברור. זה ברור, אף אחד לא יחליט באולפנים, מי שיחליט זה האזרח בקלפי, זה ברור. בוא, תשמע, מי שאמור לקבל החלטה בעניין כתבי אישום זה היועץ המשפטי לממשלה. זה כן. אלא שגם הוא איננו עשוי מברסל. אתה לא סומך עליו?
אני רוצה להגיד לך, הוא איננו עשוי מברזל. כאשר כמעט 3 שנים מפגינים מידי מוצאי שבת מתחת לביתו, תולים שלטים שלו כאילו הוא המושחת העיקרי, היועץ המשפחתי, שמים את הדיוקן שלו על גוף של שפן. בסדר, הוא צריך לדעת להתמודד גם עם דברים כאלה, לא? 100%, וכשעורבים לו במקולת שהוא עושה קניות, וכשעורבים לו בבית הכנסת שהוא קם משבעה... אתה סומך עליו, אדוני, חבר הכנסת אוחנה? הוא לא עשוי מברזל. אז אתה לא סומך עליו. הוא לא עשוי מברזל. נכון, אבל שאלתי אם אתה סומך על השיקול שלו הסופי. אבל בוא, אל תתן לי לחזור על אותם דברים. אני שואל, תענה לי. האם אתה סומך עליו? אני חושב שהוא לא יכול שלא להיות מושפע ממסע הלחצים האדיר הזה, שמתנהל במקביל גם בתקשורת, וזה המסר שדיברת עליו בשלטים, גם בתקשורת, מסע לחצים אדיר, גם גורמים פוליטיים, גם גורמים משפטיים, תחת משה לדור למשל, פרקליט המדינה לשעבר, שטען שצריך להגיש כתבי אישום נגד נתניהו. הוא הרי לא ראה נייר אחד מחומר החקירה, הוא כבר שנים לא פרקליט המדינה. תגיד, אם בסוף הוא יחליט על הגשת כתב אישום, מה צריך לעשות ראש הממשלה? במדינת ישראל, זה מי שמחליט הם בתי המשפט, אנחנו מדינת חוק. נכון. אני לא שואל מבחינה משפטית, כי החוק ברור. אני שואל מבחינה איטית. החוק ברור, הוא לא צריך להתבטא, הוא צריך להמשיך, ואני רוצה להגיד לך שיש שורה של אנשי ציבור שהוגשו נגדם כתבי אישום אחרי שהיועץ המשפטי סבר שיש מקום להגיש כתבי אישום, והם יורשו. זה אביגדור קהלני, זה רפאל איתן, זה נוספים, שזוכו בסופו של דבר. אתה סופר את הדקות עד יום שלישי בערב? סופר את הדקות, מה הכוונה? בני גנץ. בני גנץ. כן, שאלו אותי אתמול. כן, נו מה? אתה לא עומד עם סטופר? שאלו אותי אתמול עם ראש הממשלה, איך ראש הממשלה ישן לקראת נאומו של גנץ. אמרתי, אני רק מקווה שהוא לא ישן במהלך נאומו של גנץ. אני סבור שמה שאנחנו נשמע זה אוסף של שעות נבואות. משחקים אותה אדישים, אה? ככה אומרים ברחוב. אני חושב שמה שאנחנו נשמע ביום שלישי זה אוסף של שעות נבואות, וגנץ יעשה מעשה לפיד וינסה להגיד הכל ולא לומר כלום. טוב, אנחנו נמתין ונשמע ונדבר אחרי זה. אני חייב, ממש זמננו תם, אבל שאלה אחת לסיום. פריימריז קרבים, אתה בוודאי רואה את עצמך מועמד, אתה כבר חושב על התקדמות, אולי תיק ליד שולחן הממשלה הבאה, אם וכאשר הליכוד ירכיב? ממש לא תופרים חליפות, זה עוד קרב קשה. מתוך 30 ח"כים מכהנים, 10 יוצאים החוצה בליכוד, ואנחנו כמובן נאבקים על מקומנו מול שרים ותיקים, מול ח"כים, אתה יודע, ותיקים מאיתנו, ואני מאוד מקווה שהרבה מבין מתפקדי הליכוד שראו איך אני מייצג אותם בזירה הפרלמנטרית, בזירה התקשורתית, בכל הזירות, מרגישים שחייבים את אוחנה בנבחרת, וגם יפעלו כדי שזה יקרה. חבר הכנסת אמיר אוחנה, בהצלחה, ליכוד. תודה רבה לך, בוקר טוב ושבוע טוב.